טוב, אז שלום לכולם, אנחנו פה בראיון מאחורי הבר עם תום אלרום. תום אלרום היא המנהלת של קבוצה השראה לפרנסה בן דודים, היא מתעסקת בייצור מוצרים בהודו ועוזרת לאנשים למצוא ראיון לפרנסה, אפשר לומר, שהם יכולים לעשות תוך כדי הנדודים. אז תום, שלום. היי, ערב טוב. ואני אשמח אם דבר ראשון תוכלי רגע להשלים את מה שלא אמרתי, קצת לספר על עצמך במילה וחצי למי שלא מכיר. אז ערב טוב, אני תום. אני בעצם יזמת מ-2013. קמתי עסק תוך כדי שאני בעצם נודדת, שקוראים לו רוצים משהו מהודו. זה עסק שהתחלתי פשוט להגשים בקשות של אנשים ולנדוד תוך כדי בהודו. זה כאילו תפרתי לי איזשהו מיזם שיגשים את כל הצרכים שלי כאדם, כנובדת, כאישה, כאימא, מה שצריך. וזה עסק שסגסג והצליח ועד היום. ואחד הדברים שהגעתי למסקנה שזה התשוקה שלי לעשות, זה לעזור לאנשים גם להבין מה הדבר הזה שהם נהנים ממש לעשות. וללמד אותם לעשות את זה מרחוק, זאת אומרת, לא להיות תלוי זמן או מקום, בשביל שאפשר לבחור בחיים ולהחליט איפה חיים אותם וממה מתפרנסים וכולי. אז זה ככה בכמה משפטים. זה נשמע בעצם שאת אומרת שלמעשה כל בן אדם שהיום מוצא את עצמו פה בעבודה של 9-5, זה לא משנה באיזה מתכונת שעות, ולמעשה היה רוצה לטייל או לפחות לכמה חודשים להיות בחול, יש איזשהו קונספט שאפשר לעשות של לקחת את מה שאותו אדם אוהב ולעשות אותו מחול, זה אפשרי? תראה, לעבוד בנוודות, זה בעצם אפשר להגיד שזה מתחלק קצת לשתיים. אחד זה יותר שכיר, מה שנקרא, וזה תלוי חברה, אם היא מאפשרת עבודה ברמוט, איזה סוג של תפקידים קיימים, וכמובן בהתאם לסקילס של אותו אדם. ויש את נקרא לזה את הסוג השני, שהוא היזמי סלש עצמאי, שבעצם מאפשר לנו כבני אנוש לחקור את אותם אזורים בנו, שהם מרגשים אותנו, שהם משהו, דברים שאנחנו אוהבים לעשות, ולצרף אותם ביחד עם הצרכים שעולים מהסביבה שלנו, מעולמות התוכן שאנחנו לוקחים בהם חלק. השילוב, האזור החופף בין שני הדברים, הוא הרבה פעמים המקום שבו רעיונות ומיזמים נולדים, והמודל העסקי שאנחנו מכניסים להם, זה מה שיכול להפוך את זה לנוודי או לא. אוקיי? אז אם יש מישהי שהיא מטפלת, היא צריכה קצת לחשוב מחוץ לקופסה, איך היא יכולה לטפל מרחוק, למשל, או עורכת דין, או אם, לא יודעת, מישהי אוהבת להפיק אירועים, אז איך היא ממירה את עצמה לנוודות? כאן צריך קצת לחשוב מחוץ לקופסה. אז אני מלמדת את זה. לפני שנעבור לחלק של איך בונים מודל עסקי, סביב, לא משנה, כמו שאמרת, מטפלת, עורכת דין, נלך רגע לצד אחורה. אני חושב שיש אנשים שמגיעים גם לגיל לא צעיר, גם גיל די מבוגר, שאת שואלת אותם, מה באמת התשוקה שלכם, מה אתם אוהבים לעשות? והם עוצרים והם לא בטוחים שהם יודעים לענות. אני יכול להגיד גם בעצמי שיש, אני בן 30, יש דברים שרק בשלושה חודשים האחרונים גיליתי שאני באמת באמת אוהב לעשות אותם, או יותר נכון, העזתי להגיד בקול שזה מה שאני באמת רוצה להפוך למרכז הכובד של העיסוק שלי. אז מה ההצעה שלך לאנשים האלה שלא יודעים מה הם אוהבים לעשות? אז קודם כל, אני ממש ממש מזדהה איתם, כי אני חושבת שבמשך לפחות עשור מחיי, ביליתי סימני שאלה. כל ראשון ורביעי היה לי רעיון כלשהו, וכל שני וחמישי הוא היה יורד. הייתי יכולה לבלות לילות לבנים קודחת מרעיונות, ואז בבוקר הם היו נראים לי מטופשים, והייתי עוברת הלאה.
לפעמים רעיונות גם לא נראו לי מטופשים, ואשכרה הייתי נפגשת עם אנשים ומבררת, אז היה לי רעיון לאפליקציה, לא משנה. בסופו של דבר, ביליתי 10 שנים של up and down במצב רוח, בהתאם לרעיונות שעולים ונופלים. אפילו, אני זוכרת גם תקופה שהייתי משתפת את הבן זוג שהיה לי דאז, בכל מיני רעיונות, וברגע שדווקא הוא התלהב וככה, אף גבוה לחלל עם תוכניות עסקיות, ודווקא זה גרם לי להתכווץ ולסגת, וכאילו, זה משהו שאני הייתי צריכה לעשות מתוך עצמי, אוקיי? זה לא משהו, אומרים, you can't hurry love, אז אותו דבר לגבי תשוקה. יש איזשהו משהו של הבשלה, איזשהו תהליך שעוברים, ו... לסטיב ג'ובס יש את נאום כל הנקודות מתחברות, אם אתם מכירים. הוא מספר על זה שהוא היה סטודנט, אז הוא נכנס לאיזה כיתה לא פרקטית של קליגרפיה בתור סטודנט סף, משהו שכאילו הדבר הכי לא פרקטי בעולם, אבל בסופו של דבר הוא גם מדבר על זה, שזה מה שהוליד בתוכו את הרעיון לאייפון הראשון. אז מהנקודה שבה אני נמצאת, שבעצם אני יכולה להסתכל אחורה ולהגיד, אוקיי, מצאתי, אז אני גם יכולה להסתכל אחורה למסלול שעשיתי ולהגיד, אוקיי, שום דבר ממה שעשיתי לא היה מיותר. כל ההתבחבשויות שחשבתי שהתבחבשתי, הייתי צריכה לעשות אותם והייתי צריכה להתבחבש בהם, והייתי צריכה, לא יודעת, לעבור מלא תחומים. הייתה תקופה שהשתעממתי נורא מכל הדברים שעשיתי תוך 2-3 שנים. כל הזמן הייתי עוברת תחומים, וזה גרם לזה שבעצם היה לי המון המון תחומים שהייתי טובה בהם, אבל לא מאסטרית בהם. ובסופו של דבר, דווקא כשהקמתי את העסק שלי, רוצים משהו מאוד, אז יכולתי לנתב לתוך זה את כישורי הפוטושופ שהיו לי, את כישורי שירות הלקוחות שהיו לי, את כישורי עיצוב שהיו לי, את הטכנולוגיות שהייתה לי של אימייל ומרקטינג והקמת אתר לבד, כל הסקילס האלה שהלכתי ו-SEO עשיתי לעצמי, כל הדברים האלה שהלכתי ועשיתי בתור או שכירה או פרילנסרית לפני, עכשיו קיבלו את אותה קורת גג וקיבלו משמעות. אז איפה שלא תהיו, זה בסדר, מצד אחד. מצד שני, אם יש איזשהו מקום שככה מנקר, איזושהי מחשבה שמנקרת, אני לא אומרת שערו במקום, הכל בסדר, אלא מתוך המקום הזה של סקרנות, אפשר להיכנס פנימה, אפשר לחקור בצורה יחסית מתודית, הקשבה פנימה, כל הדברים שהם מניעים אותנו, ערכים, תשוקות, תחביבים, יכולות, ביחד עם הקשבה החוצה, שזה ככה ממש ממש בקווים כלליים, כל הצרכים של העולם בחוץ. עכשיו, כשאני אומרת עולם, זה לא בכללי, אלא עולם תוכן ספציפי, שאני חלק ממנו. למשל, אם אני אמא לתינוק צעיר, זה עולם מסוים, או פרופיל דמוגרפי מסוים. אז יש לי הרבה צרכים ודברים שאני יכולה לגלות שאני שם בתוך העולם הזה. אז בקיצור, יש דרך לחפור ולהיכנס פנימה ובצורה מתודית להבין מה אני רוצה לעשות עכשיו, שככה מניע אותי ומלהיב אותי וכן הלאה. אז מה שזה נשמע, מה שאני שומע בכל אופן, שגם אם אנחנו לא יודעים בדיוק מה האהבה שלנו בחיים, ויש לנו איזה רעיון, משהו שטיפה מלהיב אותנו, טיפה מסקרן אותנו, כדאי לנסות ולבדוק, ואם זה מתאים אפשר להתקדם, ואם אנחנו רואים שזה משעמם אותנו, אז פשוט לעבור הלאה ולא לעשות מזה עניין. אולי מה שהייתי מדייקת ואומרת, זה שבעצם בשלב הזה של הבדיקה, יש את האפשרות, אתה יודע, לעשות קצת ריסרצ' קצת, כאילו אנחנו רוצים להשקיע את האנרגיה שלנו במקום שאנחנו גם אוהבים, אבל גם יש לו פוטנציאל להכנסה. כשאנחנו משקיעים את האנרגיה שלנו, אנחנו גם רוצים לקבל בחזרה, אחרת אנחנו נתייבש ותיגמר לנו האנרגיה.
אז כשאנחנו עושים את כל הניסוי ותהייה הזה, אז אחד מהדברים שאנחנו בודקים זה באמת את הפוטנציאל, כן? אנחנו מעבר לשוקה ולצרכים, אנחנו רוצים לראות שיש שם איזשהו בשר, מה שנקרא. ואחד הדברים שאפשר לעשות כדי לגלות את זה, זה לעשות פיילוט, לראות שיש ביקוש. אם תמיד אומרת שאם לייקים לא הולכים למכולת. אז תמיד כשאני מעלה במסגרת העסק שלי מוצרים למחירה, הקונספט של רוצים משהו מאוד, איך שהוא התחיל, זה לא קניתי מלאים, אלא הצגתי מתוך השווקים מוצרים. זה מה ששילמו לי, הלכתי ורכשתי. אז בעצם לא הימרתי על שום דבר. אם העליתי מוצר ולא קנו אותו, אז המשכתי הלאה. ונגיד כשהבאתי מלאים בכל זאת כבר לארץ, אז קניתי ורכשתי את מה שהיה לו תגובה טובה במחירה המוקדמת. זאת אומרת, זה כאילו עשיתי מעין פיילוט כזה וראיתי שכן, המוצר הזה, במחיר הזה, נמכר טוב ויש לו ביקוש, אני קונה. Okay, אז בעצם המקום הזה של כאילו להשתעמם ולעבור הלאה מהר מדי, זה לאו דווקא מה שאני אומרת. כן, להשקיע שנייה את הזמן לחקור רגע, לעשות את הפיילוט, ולהסיק משם את המסקנות, איך להתקדם. אוקיי, אז גיליתי, הבנתי מה מעניין אותי, או לפחות מסקרן אותי. אני גם יודע שבאמת אני רוצה לעבור לטייל בחול, אז יש לי את שתי הדברים האלה, לטייל, לעבור, לא משנה. מה עכשיו? איך אני משלב את הדבר הזה? כי כשאנחנו מדברים על לעבוד מחול, לפחות כעצמאי אני מדבר, למרות שגם כשכיר, אני חושב שלרוב האנשים יש כמה תמונות בראש. זה או איש הייטק, מתכנת או משהו כזה, או איש של דיגיטל מרקטינג, שהוא באמת יכול לעשות הכל מרחוק, או אי-קומרס. זה רוב מה שיש לאנשים בראש, אז השאלה אם את מדברת על משהו שהוא באחת המשבצות האלה, או משהו אחר. תראה, מה שאני אוהבת לעשות זה להפוך ולעזור לאנשים אנלוגיים, להפוך לנבדים. אין ספק שכל אחד שרוצה לעבוד מרחוק, יצטרך להיעזר באמצעים דיגיטליים כלשהם, אוקיי? אוקיי. גם כשמכרתי מוצרים שהם מלאכות עתיקות שעשו בנול ידני מפעם, עשיתי את זה דרך הטלפון, דרך הפייסבוק, אוקיי? אז יש את החוליה המקשרת הזאת, אבל עדיין כולנו בפייסבוק, סבבה, זה לא מצריך מאיתנו קישורים טכנולוגיים או דיגיטליים מיוחדים בהכרח. אז אם אנחנו מדברים על מקצועות, רוב האנשים שככה מתפלטרים לקבוצה, מן הסתם אנשים שהם מלכתחילה במקצועות דיגיטליים, יש להם את התשובה כבר, הם יודעים, אוקיי, אז כל מה שצריך זה לעשות פגישות בזום נגיד. אבל מי שבאמת מתקשה להבין, לא יודעת מה, אח סיעודי, זה קשה להבין איך הוא הולך להעתיק משרה שהיא כל כך מקושרת לבית חולים, איך הוא בעצם יוציא את האוטו מחוץ לקופסה בעצם. איך אפשר לנתק את זה ממיקור? אחד הדברים שאני מאוד אוהבת לעשות בקבוצה זה שרשור סיור מוחות. מי שככה נתקל בפוסט וולקאם כזה שנכנס לקבוצה, אחד הלינקים שאני מפנה זה לשרשור הזה, כי זה כאילו, זה לא ייעוץ עסקי, זה שלוף כזה, זה משהו שהוא ככה מאוד אינטואיטיבי ובשלוף. אז באמת הגיבה לי אחות סיעודית, אז ככה ברעיון, בשלוף שהיה לי להגיד לה, זה להביא את הידע בצורה שהיא מנגישה אותו נגיד למטיילים או למשפחות, או מה שקורה זה שאנשים שהם נודדים מחול, נכון שיש רופא אונליין, אבל הוא לא זמין לנו, אוקיי? זה רק מהארץ, זה הדבר הכי עזוי בעולם, שלא לומר קצת מטומטם, שרופא אונליין לא יהיה נגיש מכל מקום, אבל הוא לא. איך אני יודעת? כי ניסיתי לקבל גישה כשהילד שלי היה חולה ובחול.
אז נכון, יש גם בתי חולים מקומיים, ויש ביטוחי בריאות ויש הכל, אבל עדיין, תאר לעצמך שכמו שאתה מתקשר להתייעץ עם רופא אונליין או עם אחות אונליין בכוכבית של הכללית, אז היה לך אחת כזאת שנותנת שירות, אבל פשוט לאנשים מרחוק. זה יכול, זה כאילו, זה למצוא את החוסרים של הנישות, לתרגם את היכולות ולשים אותם בעצם בשדה אחר. למשל, זה דוגמה. או אם יש עורך הדין, יש דברים שהיא צריכה להיות בארץ בשבילם, להופיע בבתי משפט או תצהירים פיזיים. אז במקרה כזה אפשר לעבוד בשיתוף פעולה עם עורך דין אחר, עורכי דין עושים את זה די הרבה, משתפים פעולה אחד עם השני, אז כאילו רק לדברים שמצריכים נוכחות פיזית, לעבוד בשיתוף פעולה עם מישהו. כל אחד מין מתכון אחר לאיך אפשר להמיר את זה לנוודות. מרתק. האמת שהשאלה, את יודעת, את מדברת, ותוך כדי אני באמת מנסה לדמיין את הדברים. איך הם נראים אם אני עכשיו בן אדם שרוצה לטייל ואין לי שום רעיון, והשאלה או התרדה שעולה לי עכשיו בראש, זה רגע, אוקיי, גם אם אני עכשיו על קונספט, יכול להיות שיקח המון זמן עד שהעסק הזה יעבוד טוב. אז עכשיו אני שואל את השאלה, ואין פה נכון, לא נכון. האם נכון לנסוע ולהחליט שמוצאים את הפתרונות ומסתדרים, או שנכון לבנות פה קודם משהו שעובד בארץ, ורק אז לנסוע, אבל זה משהו שיכול לקחת גם שנתיים, שלוש בכיף. אז זה, נגעת פה בשאלת מיליון הדולר, התשובה שלי היא מתחלקת לשניים. בעיקרון, אני קמתי למשל את העסק שלי כשגרתי בהודו, אז מה זה אומר? זה אומר שגם אם הרווחתי בהתחלה, עשיתי חבילות של 2,000 שקל בחודש, יכולתי לחיות על זה, אוקיי, היה לי גם פרילנס שכאילו לפני שהתחלתי את העסק, עשיתי כל מיני שהתפרנסתי גם מזה, אבל לצורך העניין, הסבלנות הכלכלית שלי לראות את זה הולך וגדל, הייתה הרבה יותר גדולה, בגלל שחייתי במקום שההוצאות בו היו הרבה יותר קטנות. זו תשובה אחת. אבל תשובה שנייה זה שאנשים באמת מתקשים לצאת, יש כל כך הרבה לא ידוע שיוצאים אל הדרך, שאחד מהדברים שהם עדיפים לעשות זה לפחות לצאת עם עוגן מסוים. אחד מהעוגנים האלה באמת יכול להיות שכאילו בונים איזשהו מיזם, בוא נגיד שתלוי בגודל המיזם, אולי אני יכולה להגיד לך שרוצים משהו מאוד, הוא היה רווחי מהשקל הראשון, למה? כי ככה הייתי צריכה לבנות אותו, הייתי צריכה עוד כסף, וזה מה שעשיתי. אז לא השקעתי שום כסף, לא היה לי גם כסף להשקיע, אוקיי? אז דבר ראשון, כמו שאמרתי לך, קנו ממני, אחר כך רכשתי, שלחתי, הכל היה מתומחר בהתאם, וזה הלך וגדל מתוך אורגנית. אבל אין ספק שכל מיזם שמקימים היום, זה הכל שאלה של זמן. כמה זמן יש לנו, או כמה אורך הרוח הכלכלי שיש לנו, להקים אותו. דווקא, אם אורך הרוח הכלכלי אומר שמחזיקים משרה פה בארץ תוך כדי, אז זה אורך הרוח הכלכלי. אם אורך הרוח הכלכלי אומר שאנחנו חיים במקום יותר זול, אז זה מה שנותן לנו את התשובה. זה כאילו אנחנו בעצם רק בוחרים איפה יהיה לנו יותר קל ומתאים לעשות את זה. טוב, המקרה שלך בעצם, הקונספט של העסק היה בנוי על איפה שטיילת, איפה שגרת, נכון? נכון. כלומר, זאת גם כן דרך, ללכת למקום שאני מאוד רוצה, שאני חושב איך אני משלב את הפשן שלי במקרה הזה, יכול להיות גם המקום שאני מאוד רוצה לחיות בו, אני מאוד רוצה להיות ביפן, איך אני משלב את יפן עם מודל עסקי כלשהו. אוקיי, אני לא חשבתי על זה מראש ככה, רק שתדע. אני הגעתי להודו עם עבודות פרילנס כאלה ואחרות, פשוט בגלל שהייתי צריכה עוד כסף, אמרתי, אוקיי, מה המשאבים שעומדים לרשותי? אחד מהמשאבים האלה זה היה המוצרים מהודו. אוקיי, אז עשיתי חיבור בעצם בין הקהל בארץ לבין המשאבים בהודו שפחות נגישים לקהל בארץ. וככה הרווחתי בשקלים וחייתי ברופי. עכשיו,
מאוד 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 ייתכן שכחלק מהמין הרדאר הזה שאני קוראת לו רדאר ההזדמנויות, אנחנו נגיע למקום ושם נגלה כל מיני דברים שאפשר לעשות. סתם לדוגמה, בחוף בדרום הודו, כל ערב בשקיעה יש איזשהו חוף אומנים, אז גם אומנים מגיעים לשם למכור את מרכולתם, וגם יש אנשים שפשוט מגיעים לשם כי זה כיף, אז פתאום מישהי מכינה כדורי שוקולד בשקיעה, פתאום מישהו שעבד בתור גנן בישראל, גנן ילדים, החליט להקים גן ילדים לילדים שבחוף, וכן הלאה וכן הלאה. או איזה בחור ישראלי שמטייל עם גלשן, החליט להזכיר את הגלשן שלו לפי שעה, ועל הדרך בשוק לילה הוא גם עושה קפה טוקי. זאת אומרת, זה מין הזדמנויות שככה מתגלות תוך כדי, ומאוד אבל קשה לאנשים להסתמך עליהם, כי זה כאילו, זה אותו חלק מהלא נודע הזה. אז לכן, מה שאני בעצם, הנישה שאני נכנסת בה, זה בעצם לעזור לאנשים להקים את העוגן, או לפחות לקדם אותם לכיוון הזה, כי גם אם הם יתחילו ונגיד יגיעו לפיילוט ויבינו שיש איזשהו פוטנציאל, אז זה כבר התחלה של עוגן שהם יכולים להמשיך אותו תוך העניין כבר במקום אחר. או אם הם הגיעו עם עבודות פרילנס כאלה ואחרות, כל מיני עוזר וירטואלי או כל מיני כאלה, וגם יכול לתת להם את העוגן עד שהם ימצאו את משהו שהם passionate about. אז כאילו אני לא תכננתי זה בצורה כזאת, זה קרה, אבל זה מאוד כיף. מעניין, כי באמת גם אני שנסעתי לסין מן הסתם, לא היה לי שום מושג שאני הולך להתעסק במסחר במוצרים ובייצור ובמפעלים, נסעתי בכלל להתחיל ללמוד סינית ומשם זה התגלגל. ובאמת זה לא היה המודל. ורק תוך כדי שאנחנו מדברים, אני חושב על זה שאולי בכלל מה שאנחנו, התשוקה שלנו, הפשן שלנו, מה שמסקרן אותנו, זה בכלל יכול להיות מדינה. ולא... לגמרי. לא מקצוע. לגמרי, לגמרי. יש הרבה כאלה דרך אגב, שנמשכים לתרבות מסוימת, בעודו למשל נמשכים אליה מכל מיני סיבות, גם בעצם זה שהיא תרבות רוחנית מסוימת, לא יודעת, ליפן נמשכים, כאילו זה התרבות, אבל זה גם הוויזואליה שלה, לא יודעת, למשל, אני טיילתי במרכז אמריקה מזמן, היום למשל, אם באמת אני, או למשל הגעתי לקובה, אז הגעתי לקובה כי רציתי לרקוד סלסה, כי זה היה בסיסטם שלי. אז יש את המשיכה הזאת מכל מיני הכיוונים האלה, ויש אנשים שפשוט רוצים פשוט את התחושה של כאילו לחיות את החיים כאילו עכשיו, לצאת מהמרוץ. לא, אתה יודע, הייתה תקופה שעבדתי בהייטק, הייתי מגיעה, במיוחד בחורף, לא הייתי רואה אור שמש, הייתי מגיעה, מבלה את כל שעות האור במשרד. במיוחד היום, הורים לילדים, או לא יודעת, כאילו, זה איזשהו משהו שאנחנו, אתה יודע, מדברים על גל ההתפטרות הגדול בארצות הברית. אנשים מבינים וחווים ומרגישים את הצורך בלחיות את החיים בצורה אחרת, משמעותית יותר, וזה גורם להם, אתה יודע, חלק מהאנשים שנמצאים אצלי בקבוצה בכלל הגיעו, כל פעם שיש גל הגבלות קורונה, מגיע שטף גל של אנשים חדשים לקבוצה, אנשים שפשוט נמאס להם לחיות, שלא היו חושבים לעזוב את ישראל אולי לפני כן, אבל נמאס להם הגבלות האלה, או מהצורה שבה, לא משנה, מחוסר הדמוקרטיה, whatever, כל פעם שבנט אומר איזה משהו, או ביבי אמר איזה משהו, בום, נכנסים לקבוצה, ומחפשים אלטרנטיבה של חיים אחרים. אנשים שמחפשים לחיות את החיים כבר עכשיו ולא בפנסיה, זה היה כזה לפני הקורונה. ועכשיו, בזמן הקורונה, זה אנשים שפשוט מחפשים לחיות את ה...
כאילו את מחפשים את הרגיל שלהם, את החופש הרגיל שלהם, שכרגע הוא חסר להם. וכאילו מחפשים להוציא את האיזים מהבית של הרבי. אז אלה כל מיני פקטורים שככה גורמים לנו לצאת מהקופסה ולשאול את עצמנו שאלות ולחפש אלטרנטיבות. אז בואי רגע נחזור למודל איך עושים את זה, כי אני אוהב להיות פרקטי. אז אוקיי, אני חושב דבר ראשון מה מסקרן אותי, או מה אני אוהב, ומצאתי משהו, אני עושה איזה בדיקה, איזשהו מרקט ריסרצ' בצורה כזאת או אחרת, זה ברור לי שזה לא תמיד ברמה הכי גבוהה שיש, אני עושה איזשהו פיילוט, וראיתי שהפיילוט עובד. ועכשיו מעניין אותי, אם רוב החבר'ה שאת עובדת איתם, זה כי אני יודע שאת באמת מלווה חבר'ה שזה מה שהם רוצים לעשות, לעבוד בנדודים, האם רובם, לפחות כשהם מתחילים, תכף תספרי לי במעלה הדרך, האם הם מתחילים במטרה של רק תנו לי לקבל את הכסף בשביל לאכול את האוכל שלי ולישון במלון שלי וזהו, או שזה אנשים שמראש חולמים על גם לטייל וגם לייצר עסק מצליח, רווחי, גדול, האם יש את השאיפה הזאת, או שזה בעיקר מה שנקרא כסף ללחם ומיטה? אני חושבת שזה מעל לבל של לחם ומיטה, ויחד עם זאת, אני חושבת שכשאדם מקים עסק ראשון בתחילת הדרך, מאוד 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 קשה, מפחיד ומאתגר לחשוב על מה יקרה איתנו בשלבים, נגיד, יותר מתקדמים של העסק, סבבה? אני אתן לך דוגמה ממני. אני התחלתי למכור מוצרים מהודו, בפשטות, זאת אומרת, מציגה אותם בחנות, בלי תמונות מפונפנות, שולחת בדואר, לאימא שלי בבית, אימא שלי מפיצה את זה אחר כך. לא חשבתי למשל על מה יקרה, נגיד, שנה, שנתיים אחר כך, כשאני אצטרך להתחיל להתמודד עם מכס, עם רקוויזיטים של לילות, מה, תוויות יבואן, עם מוצרים שהם מסווגים, נגיד לילדים. לא חשבתי על כמות הסיבוכיאדה שאני אאלץ להתמודד איתה כאזרחית, במיוחד בכל הקשור למכס ויבוא. ואם היית מספר לי את זה בתחילת הדרך, זה, זה, זה היה אוברקיל. יכול להיות שאני לא הייתי ממשיכה לעשות את מה שאני עושה. אתה מבין? זה מפחיד מדי להתמודד, הייתי יורדת מזה מראש. ודרך אגב, קרה לי מספר פעמים שהיה לי איזשהו רעיון שהדליק אותי, ודיברתי עם מישהו מנוסה נורא, לצורך העניין, והוא העמיס עליי את כל הידע של מרום שנותיו, ווואו, זה מסובך מדי, אני לא יכולה להתמודד עם זה, בום, יורדת, קרה לי, רציתי להוציא, לא יודעת מה, נשים להודו בטיול. באה מישהי שכבר פרשה מלהוציא אנשים להודו, וסיפרה לי איך שפתאום יכולה ליפול עליי בדיוק כזאת ינודניקית ששום דבר לא מסתדר לה, סתם, זה אפילו לא קרה עדיין. אבל ברגע שהיא הביאה לי את כל החוויה של הזה, מיס עליי, ושם לי, אמרתי, אוקיי, אני אמצא מישהו שכבר מבין בזה מספיק כדי לעשות את זה יחד איתו. ודרך אגב, לקח לי בערך 3 שנים למצוא את הפרטנר המתאים לזה. זאת אומרת, תמיד הרעיון היה באינקובציה, ורק עכשיו שמצאתי פרטנרית מתאימה, הוא מתחיל לפתח ניצנים, ויקרה אולי גם בעוד 2, כי עדיין יש לנו מגבלות וכל מיני עניינים. אתה מבין? אז כאילו, לדעת יותר מדי, לחשוב יותר מדי רחוק, מה שנקרא תוכנית עסקית, אני לא עשיתי תוכנית עסקית לעסק שלי, אני בדיוק כאילו הפוך מכל התחזיות, פשוט עשיתי את מה שעושה לי טוב לעשות, והלכתי וחשבתי על הצעד הבא. כל פעם על הצעד הבא, ועל הצעד הבא, ועל הצעד הבא. והצעד שעשיתי קודם, אפשר לי לכבוש את הצעד הבא. זאת אומרת, דוגמה, עשיתי ירידים די גדולים. והחלטתי שאני יכולה למלא חלל יותר גדול. ופניתי אל החלל היותר גדול הזה, ופניתי להם תוכנית של פסטיבל ממש. עכשיו, בחיים לא הפקתי פסטיבל לפני, רק אבל עשיתי ירידים, ומילאתי, הבאתי כמות של אנשים, אז זה נתן לי את הכוח להאמין שאת כל מה שאני יודעת אני אשתמש בו, ואת מה שאני לא יודעת אני אלמד. זאת אומרת, האחוז הקטן, באופן יחסי,
האחוזים של הדברים שלא ידעתי, הם היו מספיק קטנים שהם לא ישתקו אותי מפחד. אוקיי, אז גם האנשים שעכשיו מתחילים את הניצנים הקטנים האלה שצומחים באדמה, אני לא אלך עכשיו עם צינור לחץ והשקה את זה. בלתי אפשרי, עדיף כאילו תפתפות בעדינות. צעד צעד. צעד צעד, בדיוק. עכשיו, פתאום יש לך ילד, אני צודק? נכון. ויצא לך לטייל איתו, או שתמיד יצא לך לטייל רק לבד? כל הזמן. כל הזמן הוא איתי. את יכולה לספר לנו קצת איך זה? זה כאילו עכשיו כבר בכלל נהיה מעניין, גם, זאת אומרת, גם ילד, כלומר משפחה, וגם לטייל, וגם לעבוד, וגם עסק. נכון. איך זה הולך? וואו, זה מדהים. נסעתי עם איירי כשהיה בן 3 וקצת. אתה צריך לראות תמונה שלי מהשדה תעופה, עגלה, טרולים, כל המזוודות, כאילו מלא מזוודות. הייתי צריכה עזרה של נושאים אחרים בשלב הזה. שהוא עוד היה בעצמו בעגלה, אבל מהר מאוד הוא זנח את הכיבחוזות שלו, מהר מאוד זנחנו את העגלה, והתקדמנו לטוסטוס, התמקמנו בבית, הקלמתי אותו בגן, והתחלתי לעבוד. זאת אומרת, דבר ראשון נחתתי, כן, דבר ראשון נחתתי לתוך נסטינג, כאילו קודם כל להבין מי נגד מי, להסתגל למים, להסתגל לאוכל, לתרבות חדשה, להכל. אז המקום הזה של לטייל עם ילד הוא לא כל כך מהיר, הוא לא כל יומיים מקום חדש, כי עצם הקושי הוא המעברים. המעברים וההסתגלות למקום חדש. יותר אצל ילדים מאשר אצל מבוגרים, אבל גם אנחנו מושפעים מזה. פתאום הלא נודע, זה לא רק אפילו יותר מזה, אני אגיד. זה איך תום והילד שלה הסתדרו. זה פתאום הרבה יותר overwhelming נכון, כזה, לא? נכון, כל השיקולים שלי, כל השיקולים שלי מונחים מזה שאני צריכה למצוא מקום שיהיה לשנינו טוב. כי לדוגמה, אני קבעתי נעץ על המפה בגואה, בפלולים, כי ידעתי ששם יש גן. נקודה. אז היום, כשאני נגיד אסע להודו, אז חלק מזה שאני מנודדת עם ילד זה לחזור לאותם מקומות, זה עושה טוב, אבל נגיד שנה אחרי שנה באותו מקום, או כשאני נגיד נוסעת לפושקר לייצור, אז אנחנו מתארחים באותם גסטהאוסים, עם אותם אנשי צוות, ואתה יודע, כזה שאנחנו מכירים כבר. אבל גם עכשיו נסענו למשל לאפריקה, לרואנדה, בשנה שעברה, בין סגר 2 ל-3, ולא היינו ברואנדה לפני. פשוט יש בוקינג, מסתכלים, רואים, מזמינים, כאילו, אותם עקרונות של למצוא את הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים, זה גם הרבה יותר, נגיד, אין הרבה להסתחב עם המוצ'ילה על הגב, זה מוניות, איך קוראים להם, פורטרים. זה החלק הכי נורא בעצם, כאלה דברים. עם המוצ'ילה על הגב. כן, זה מה שזכור לי מהטיולים כשהייתי רווקה, אבל שתדע לך דרך אגב, שעצם זה שנסעתי עם ילד והשתמשתי בפורטרים, למשל, הציל אותי מהקיצה. איך אני יודעת? כי הייתה פעם ששמתי את הילד אצל אבא שלו ונסעתי להודו לבד, הגעתי בבוקר לרכבת ומישהו במדי ביטחון ליד איזושהי עמדת ביטוח ביטחוני הסתכל לי על הכרטיס ואמר שהרכבת שלי בוטלה. שם אותי באיזה מונית שאני אמורה לקנות שם כרטיס אחר, לא יודעת מה. באמצע המונית החלטתי שאני מבטרת על הכרטיס רכבת וחוזרת לגסטהאוס שלי לישון. ואני אקח אוטובוס, כאילו רכבת בקטנה 1,000 רופי. אז אני אומרת לנהג מונית להסתובב, והוא לא מחזיר אותי לגסטהאוס כמו שביקשתי, הוא מחזיר אותי לתחנת רכבת, ואני לא מבינה מה העניינים. אני יוצאת מהתחנת רכבת, וקולטת את הפורטרים, שקודם לא נעזרתי בהם, כי אמרתי, מה, אני לבד, אין לי ילד, אני כולה עם טרולי קטן, אני אסתדר בלי פורטר. מה מסתבר? הרכבת לא בוטלה ולא נעליים. עבדו עליי, אבל לא הצליחו לעבוד עליי, רק בגלל שרציתי לחזור לישון. אז שילמתי לפורטר, והוא לקח אותי לרציף הנכון, ואתה יודע, כאילו,
זה משהו שלמשל אפילו לא הייתי עוברת אם היה הייתי ילד, כי מראש הייתי הולכת לפתרון הזה. אז זה גם שומר עליי. אז תום, לפני שאנחנו מסכמים ועושים איזה צ'ירס לפרידה, לאלה שצופים פה ברעיון הזה, וטיפה סקרן אותם, הרעיון הזה של לעבוד מחול באיזושהי תצורה, עוד לא יודעים לאן, אבל זה ככה עורר איזה סקרנות. מה הטיפ שלך? מה המסר? בדגש על מה הצעד הבא. אוקיי. קודם כל אני מציעה להיכנס לקבוצות שזה עניינם. יש כמה קבוצות היום, אחת מהן היא שלי. להתחיל להרגיש את הלך הרוח, מי נגד מי, מה אנשים עושים, איך הם מתמודדים. מין להרגיש את השטח קצת, עוד לפני שיוצאים לשטח. ואחד מהדברים שאנשים עושים זה באמת לנסות ליצור לעצמם את העוגן הכלכלי הזה, בגלל זה אני בעצם התחלתי ללמד, כי זה למשל נישה שאני התארתי בקרב אוכלוסייה של אנשים שיוצאים לדרך, והם לא יודעים ממה להתפרנס, אין להם מושג. כאן אני הכנסתי את השירות שלי, שזה הקורסים והליווי. אבל מה שמרגיש לי להגיד גם, שהרבה פעמים, כמו שאלכס אנסקי, מי שוותיק וזוכר, אמר פעם מה לעשות, לעשות, הרבה פעמים זה פשוט לקנות את הכרטיס, גם אם זה שנה קדימה, זה איזשהו צעד ששם אותו, ממסגר אותנו בלוז, ואז אנחנו גוזרים את הצעדים שלנו אחורה בהתאמה. כמו למשל, לא יודעת מה, שרציתי להרצות ושמתי תאריך עוד לפני שהייתה לי הרצאה בנויה. ככה לפעמים, עצם זה שאנחנו יודעים מתי התאריך יציאה שלנו, כל הפעולות שלנו מסתדרות בהתאם. בין אם זה יצירת אורגן כלכלי, בין אם זה סתם לדוגמה לפנות, לסבלט, להזכיר את הבית, כל מיני דברים כאלה, הם פשוט מסתנכרנים לפי התוצאה הסופית הזאת שכבר נעצנו. אז מה לעשות? לעשות. ולקבל החלטה ולנוח. כן, לגמרי. טוב, תודה רבה. בואי נעשה איזה צ'יר. יאללה, צ'ירס. ותבואו להשראה לפרנסה בנדודים. מזמנים לקבוצה של תום, השראה לפרנסה בנדודים. מומלץ, אני גם שם. צ'ירס. ולכל מי שצופה בנו ביוטיוב, מוזמן לעשות סאבסקרייב לערוץ ולייק. תודה רבה, תום, תודה רבה. יאללה, שיהיה לילה טוב. דרך אגב, עוד דבר קטן שאני אגיד, זה שבקבוצה יש לייב עם נוודים, אני מראיינת אותם על איך הם עשו את זה, והסיפורים שלהם זה יכול ממש לתת השראה. כן, למעשה, יאללה. אני ותום הכרנו, זה שהיא ראיינה אותי על השנים. נכון, נכון, ככה זה התחיל. יאללה, תודה, עומר, היה ממש תענוג. לילה טוב לכולם.